ערב טוב דנה, חג שמח, מועדים לשמחה כפי שאמרת, כאן בערוץ 20, כולם ב-20, הפעם עם העיתונאית החביבה עליי, אמילי אמרוסי. שלום, ערב שלום, טוב. שלום, חג שמח, פתיח קצר ואנחנו מתחילים. כולם ב-20, ערב טוב, עם ישראל היקר, כולם ב-20, אתם יודעים, התגובות שלכם, השאלות שלכם, ענייני היום, אתם כבר מבינים שמי שקובע את הלך הרוח בממשלת ישראל זה בעצם אתם. עם ישראל לא אהב את נושא המסתננים, או שהממשלה התקפל. זו האמת, וטוב שכך, לדעתי הוא עשה את זה מהר ובזמן. השאלה מה אתם חושבים בנושא הזה, גם הנושא של מחבלים שנכנסים כל הזמן מעזה אלינו, חופשי חופשי, באים, זורקים צמיגים, נכנסים, יוצאים. שידור משולב בערוץ 20 וגם בפייסבוק, חדשות 0404, פייסבוק ערוץ 20. שוב ערב טוב אמילי. כן, אנחנו מחכים לשאלות שלכם. לשאלות יגיעו, יש כבר כל כך הרבה, עוד מעט תראי כמה, תראי כבר מה הולך כאן. חג, קצת לנוח, הספקת? איזה לנוח, אני סופר אימא. אני החלטתי שלמרות שאני מגדלת את ילדיי כגרושה, הם יקבלו את כל מה שילדים מקבלים. סחבתי אותם לקמפינג יומיים. וואו. קבלנו אוהל, זה היה קשוח. וקיבלתם גם קיץ, קיץ אמיתי. כן, קיבלנו קיץ ויתושים ואת כל הזה קומפלט. היה תענוג, הצפון יפהפה, הארץ שלנו נהדרת. אני מהצפון, הצפון חייב להיות יפה. היה קשה, אבל כיף. מצפון תיפתח הטובה. כן. הטובה, הטובה. כן. טוב, תראה, דרך אגב, שואלים אותנו מה עם המכות באילת. היום היה את הסיפור הזה, וואי, זה הזוי, הזוי. אנחנו התלבטנו כאן אם לשדר, לא לשדר. אנחנו לא אוהבים לראות את הדברים האלה. כן. אבל כל פעם איזה אירוע כזה שאתה... תראה, אי אפשר לא להתייחס לאירוע כזה, בסך הכל זה אירוע שתפס את הפיד, תפס את העין, תופס את המבט, יש בזה משהו שהוא באמת בלתי נתפס, איך מאומה כזאת עם כל כך הרבה בליל של ידיים ורגליים מתחולל בתוך מקום ציבורי ולא נעצר באיזשהו שלב, אנשים מבוגרים, לא ילדים בגן. זה שמור להציל, הצילו את המציל, אנחנו קראנו לזה היום. כן. תראה, מפרגנים כאן קצת לראש הממשלה בנימין נתניהו, אחר כך אני אשאל אותך גם על יותר דברים קצת אישיים פה ששואלים, לא אישיים כל כך, אבל דברים שכתבת, זה דווקא דברים מעניינים. אבל נתניהו ביקש להקים ועדת חקירה פרלמנטרית, לחוקק פסקת ההתגברות מול בגץ, כן. זיגזוג, לא משנה איך שנקרא לזה, אבל בסופו של דבר... שנייה, הכותרות היום בבוקר היו זיגזוג, התקפלות וכו'. אפשר גם לנסח את זה שיש ראש ממשלה שקול, קשוב, למה לא לקרוא לזה קשוב? אחראי, מאזין לרחשי הציבור. שזה דבר שלא רואים אותו בדרך כלל. התחושה שמתקפל ומזגזג מייצרת את השיח השלילי. אפשר להתייחס לזה גם בצורה חיובית. כן, הנה, גבריאל ג'וסף כותב לנו במי הוא התקפל בפני עמו. זה בדיוק מה שהוא צריך לעשות. איזה שאלה יפה, רות שואלת אם אני דתייה. כן, אני דתייה, רות. את רוצה שאני אתן לך... קצת פרק בהלכות, משהו. בוודאי שהיא דתייה. אפשר גם לברך על הכוס כאן לצידנו. גלית שלייפר לוי שואלת אותנו, גדולה להודות כותבת גדולה להודות בטעות, אבל זה לא מה שקרה פה, מזל שהוא חזר פה. מה זאת אומרת גלית לא מה שקרה? זה בדיוק מה שקרה, הוא גם אמר, שמעתי את הציבור. כן. טוב, עדיין לא ברור בעצם מה הולך להיות המתווה החדש ולאן זה הולך, הוא כרגע עשה יוטרן, אנחנו מחכים לראות... הוא קודם כל עצר את מה שהיה, הוא עצר ביטל... את ההתקדמות של התוכנית החדשה הישנה, ואנחנו מחכים לראות מה ההמשך. אבל מהיכרות של אחת העיתונאית ותיקה, את מסקרת כל כך הרבה... בגץ ייתן לו לעשות משהו אחר? בגץ זה לא הבעיה היחידה, זו השאלה באמת מה עושים עם הפלונטר הזה, יש פה באמת בעיה שמונחת על השולחן, שהאופציה היחידה סוכלה, וצריך לראות מה עושים על זה. שניאור בחר כותב, הקונספירציה שביבי שמאלני מבוססת, ביבי לא שמאלן, ביבי שמאלן? לא, למרות שאנחנו יכולים להניח שיש לביבי מידת לחיצות מסוימת, שאולי למישהו שהוא ימינה ממנו לא הייתה, לחיצות לפעמים יכולה להיות חיובית. גם ראינו לחיצות אתמול. זאת אומרת, להיות קשוב מול. ולהיות של מאורגן סביב הקהל שלך. שמאלני לא הייתי אומרת, לא. אבל ראינו אתמול סוג של לחיצות מסוימת. כי בכל זאת, מי שלחץ קודם זה התחיל בנט, בנט היה הראשון שפתח את הצוהר. נכון, האמת שבנט נתן פה קול מאוד מאוד ברור, ישראל תהיה גן עדן לכל האפריקנים, ינהרו לפה אלפים. והתחיל את הסיפור. תחזית שבאמת נשמעת הגיונית, אם אתה מאפשר להם להגיע לקנדה או לאיזה מקום... תראי, רוני מדמון כותב לנו, מאז יצא מתוק, ביבי יכניס גול מרעיב מנקודת הקרן לכל ארגוני. אהבתי, רוני, תמשיך לכתוב לנו, זה יפה.
זה, אבל אולי באמת מכל הבלגן יצא שיקחו את הקרן הזאת, סוף סוף יבדקו. כן, אני לא בטוחה שזה תפקידו של ראש ממשלה להתעסק בקרן. אני חושבת שזה קצת נמוך ממנו. כן, אבל הקרן פה, אבל הקרן גרמה לראש הממשלה. היא גרמה לראש הממשלה. זה נכון שהם השפיעו על ממשלת רואנדה, אבל אוגנדה, אבל הראש ממשלה שכותב פוסטים נגד הקרן החדשה מייצר להם תחושה גבוהה יותר, כאילו הם עומדים על אותו מישור. הם לא עומדים על אותו מישור. אבל כשאתה מרגיש כשהתגובות ברשת נגדך והציבור נגדך, אז ביבי יודע לצרוק לפעמים את המשפט הנכון במקום הנכון. כן. אני חושב שפה קצת, אם אנחנו עוברים קצת על התגובות ברשת החברתית הערב הזה, אחרי שנתניהו הודיע על הרעיון הזה דרך אמסלם לבדוק ולהקים, פתאום את רואה את התגובות, צודק, ככה וזה וזה, ואתה רואה שבעצם הוא את שלא השיג. הייתי מעדיפה שמי שיזום את המלחמה בארגוני הקרן החדשה יהיו ארגונים של הקרנות הימניים, כן? הקרן לחברה האזרחית וכל הארגונים הימניים, שהם אלה שיזמו את התחושה שיש פה איזה מאזן שווה, ולא ראש ממשלה שדווקא מעניק להם יותר כוח. כחלון בעד חוק עוקף בגץ בעניין המסתננים, כותב לנו פאר דביר. מה דעתך בסוגיית המסתננים בכלל? סוגיה סופר מורכבת, אם הייתי יודעת בדיוק מה לעשות, אז הייתי ראש ממשלה היום. מה שכן אפשר להגיד, זה הטענה על גזענות. אני בטוחה שהבעיה שלנו הייתה בדיוק אותה בעיה, והשאלה על הצביון היהודי של מדינת ישראל הייתה אותה בעיה, גם אילו הם היו לבני אור. זאת אומרת, זה לא ממש קשור למוצא שלהם או לצבע שלהם, אלא לעובדה שנכנסו לכאן אנשים מטעמים כלכליים, והם לא חלק מהלאום ש... יש חוק בעניין הזה, הכל ברור. אפרים גרייף כותב באותה צורה בעצם, חובה ומיד לגרש את המסתננים עד האחרון שבהם, אפרים יקר. חובה, אומרים את זה גם כל תושבי דרום תל אביב ועוד הרבה אחרים, אבל אתה יודע, מחר בבוקר זה לא יקרה. כן. אני מסופק אם זה יקרה גם עוד שנה. אתה יודע, רק המילה גירוש מחזירה אותי ל-2005, אנחנו עברנו את זה לבשרנו. אפשר להעביר אותם למדינה אחרת, אפשר לייצר הסכמים שבהם הם עוברים למדינה אחרת, אבל המילה לגרש היא מילה קצת... עד היום אנחנו יודעים שיש לא מעט ממגורשי גוש קטיף ש... עוד לא הגיעו למנוחה ולנחלה. לא נראה כבר שהם יגיעו, את יודעת כבר, כאילו, כמה זה נמרח כל כך הרבה זמן. אבל זה באמת עשרות משפחות אחרונות שיש איתן באמת בעיות ספציפיות. אני מרגישה שגם אנחנו, אני ואתה, נושאים את הפצעים של ההכירה באופן יומיומי ומדמם. לגמרי, אני זוכר שהסתכלתי מול, ישבתי מול הטלוויזיה אז ופשוט בכיתי. כן. זה מאוד מעניין שחוזרים כל הזמן ושואלים אם אני דתייה, אם יצאתי בשאלה, אז אני רוצה רק להבהיר. כי כותרות מסוימות ידועות, יודעת לכתוב את זה בצורה כזאת. אז בוא נבהיר את זה. במשך 20 שנה הלכתי במטפחת, בגלל שהייתי נשואה. לצערי הרב מאוד, המשפחה שלי התפרקה. אני לא הולכת עם מטפחת בגלל שאני גרושה, זו הסיבה היחידה. חוץ מזה, אני דתייה לגמרי, אני ממש מרגישה לא נעים שאני צריכה בכלל להגיד את זה, או לתת דין וחשבון למישהו. היא מעניינת את האנשים, הנושא האישי שלך, סימן שאת מעניינת, זה בסדר גמור. אני שומרת את המצוות בדיוק, כמו ששמעתי אותם מגיל 17 עד היום, לא שיניתי שום דבר, לא בלבוש שלי ולא בהתנהלות היומיומית שלי. אותי לא שואלים, בגלל שאני עם קרחת בלי כיפה, לא שואלים אותי מה אני עושה. אתה מראש ידוע שאין למה להצמיד את הכיפה, בועז. יש. בנט פעם לימד אותי עם המדבקה ככה שאפשר, וזה עובד. טריק של קרחים, כן. אורנה וקנין שואלת אותך, מה מניע את השמאל להשאיר אותם בעצם בארץ, את המסתננים? טוב, זו שאלה שאנחנו יודעים מהתשובה. הם אוהבים לשמוע תשובה של עיתונאית שמכירה את התחום, ויש סיבות. היכולת של השמאל להשפיע על סדר היום הציבורי דרך הקלפיות, שזה הדרך הפשוטה, כן, כל 4 שנים יש קופסת קרטון כחולה, ובאמצעותם משפיעים על סדר היום. כשלה. היכולת שהם להשפיע על דעת הקהל הישראלית קשלה. הם ניסו באמצעים כאלה ואחרים, דרך התקשורת, בתי המשפט וכולי, אנחנו מכירים את זה גם באמצעות האקדמיה. ובעצם האפשרות היחידה שנותרה להם היא לייצא, לייבא לפה מצביעים חדשים, לשנות את הצביון של מדינת ישראל בהתאם לזה. לא מדובר ב-50,000 איש, מדובר בתרחישים העתידיים, בייחוד משפחות שיביאו לכאן את המשפחות שלהם, בילודה, וכנראה מאות אלפים שהצטרפו למאזן הדמוגרפי של ישראל וישנו אותו באופן שאולי הייתי עם השמאל. מעניין. אגב, סיגלית חן קצב כותבת, ערב טוב בוע, זה מילי את נראית מדהים. יש פרגונים, יפה, יפה. סיגלית, היא באה כל יום, אני מניח שהיא צופה בנו כל יום. הקרן החדשה לישראל הגיבה למה שרצה נתניהו, מה שרוצה נתניהו לעשות בנושא ועדת חקירה, וכתבה, נתניהו חצה קו אדום, לא היו מגעים עם רואנדה. לא היו מגעים עם רואנדה. כן, זו התגובה בעצם של הקרן החדשה לישראל. לקרן החדשה לישראל יש זרועות מאוד מאוד נסתרות. היכולת שלהם להשפיע. אני מאמינה שיש אפשרות רצינית שהקרן החדשה לישראל, באותו ארגון שיש לו כוח בינלאומי,
השפיע על... כוח כספי רב, צריך לזכור, הוא מחזיק פה ארגונים, הוא מחזיק פה כמעט, אפשר לומר כמעט כל הארגונים, כל ארגוני השמאל. השפיע על רואנדה. אם את מרסקת, אמר לי יום אחד השרים, אם אתה מרסק את, אחרי שנתניהו התייחס לוועדת החקירה, אם אתה מרסק את הקרן, כך הוא אמר, אם אתה מרסק את הקרן החדשה לישראל, ואגב, הרסתי לי את כותרת שאנחנו נוציא אחר כך, אבל אם אתה תרסק אותם, אתה תרסק הרבה ארגוני שמאל קיצוניים. כן. אני חושבת שבלי הטקסטים והחשיפות של מקור ראשון שהתחיל לטפל בנושא של הקרן החדשה לפני 10 שנים, אני ואתה בכלל לא היינו יודעים עד היום על הקרן החדשה, כי הקרן החדשה לא נמצאת בפרונט. הם מסתתרים אחרי ארגונים כמו שתיל, ארגונים חברתיים. לא רק זה, הם עושים גם פעילות לפעמים. הרי קרן החדשה לישראל, אני זוכר כשאני הייתי במועדון כדורגל, ניהלתי מועדון כדורגל בליגת העל, הקרן החדשה הייתה חלק מההתאחדות לכדורגל, עם פרויקטים, ושאלתי אותם כל הזמן, מה הם קשורים? מה הם עושים? זה ארגון שמאל. מי שהיו הראשונים לדבר על ההשפעות של הקרן החדשה, היו, אם אני לא טועה, משה איפרגן, במקור ראשון, שהתחיל לכתוב עליהם, והוא תבע... היום מידה, נכון, מידה, מודה. כן, היום הוא במידה, תבע את הביטוי הקרן לישראל חדשה, ולא הקרן החדשה לישראל, שזה בעצם המטרה שלהם, להפוך את הצביון של מדינת ישראל לפי עולם הערכים שלהם, שהוא עולם הערכים שאפשר לכבד אותו. רק אי אפשר להשפיע באופן לא לגיטימי על דעת הקהל. תראי, הנה עוד תגובה של זהבה אדרעי שכותבת חידוש מסלול מחדש, מראה שראש הממשלה שלנו מחושב ופועל נכון. ופועל נכון. אגב, החידוש מסלול מחדש בטח לקוח מהתגובה של כחלון אתמול. כן, על סיבוב פרסה ועל כל האלגוריות מתחום התנועה. אני חושבת שזה הדרך המדויקת להגדיר את זה. כשאנחנו מדברים על תנועה של ראש ממשלה שמסתובב אחורה, אפשר להגיד מזגזג, אפשר להגיד מתקפל, ואפשר להגיד מחושב וקשוב. הנה, רחל אסידו כותבת אותו דבר, ראש הממשלה הקשיב לעם שלו, נקודה. כן. הקשיב לעם, הוא גם אמר, קשוב לעם, ובהחלט פה הוא הרוויח את כל הנושא הזה. זה הכוח הגדול של הרשתות החברתיות. אם אנחנו ב-2005, בתקופת ההתנתקות, היה לנו את הכוח שיש היום, דרך הפייסבוק, שהוא בעצם כביש עוקף תקשורת, אני חושבת שהיינו יכולים למנוע את הרכבת המטורפת הזאת של ההתנתקות. אני מסכים לגמרי. היום זה לא היה קורה. נכון. היום זה לא היה קורה, הייתה התנגדות, אז בלענו את הרוק, הסתכלנו, זה מה יש. מה זה בלענו את הרוק? הייתי דוברת מועצת יש"ע ונלחמתי... זה מצחיק שנתניהו לא היה בתוך החבילה הזאת, הוא בסוף יצא הרי. בתוך החבילה שלנו. בהתנתקות, בהתנתקות. הוא הצביע בעד התקציב. כן, אבל בסופו של דבר אני לא חלק ואני... הוא הצביע בוועדת הכספים בעד חוק פינוי פיצוי, הוא לא הצביע במליאה. אבל היה לו איזשהו חלק. כן, אבל וי אין לו, כאילו אין לו את הוי הזה של ההתנתקות, הוא כל הזמן הרי מדבר על זה. כן. בסופו של דבר בחוגים כאלה ואחרים. תשמעי, כל הנושא הזה של היום, היום חשפנו, אני קורא לזה חשפנו, סיוון חילי, הכתבת שלנו בחדשות 20, יצרה קשר עם קיבוצים שונים, עכשיו שידרנו את זה במעדורה, והציגה את עצמה כנציגה של מסתננים, כן. שרוצים להגיע וזה וזה, ואת שומעת את התגובות, לא יודע, אין לנו מקום, אין לנו מרצפה אחת, אין איפה לשים, אולי נשים אותם עם התאילנדים, אני עכשיו נותן לך בליל של כמה... אוקיי. קיבוצים. אני אגיד לך משהו בכנות. בשכונה שלי יש מקום לכמה משפחות כאלה. גם בשכונה שלך יש מקום לכמה משפחות כאלה. בכל יש מקום. כל עוד באמת יובטח פיזור אוכלוסייה, ולא שרק שכונות דרום תל אביב יסבלו מהעומס על התשתיות. אנחנו יודעים שזה לא יקרה. זה לא יקרה. ואת גם לא יכולה לפזר אותם, הרי תפזרים אותם, אז הם לא יכולים להתאחד בקבוצות במקומות מסוימים. זה דבר הרי שאי אפשר לאכוף אותו בסופו של דבר. כן, ראינו גם, אנחנו לא... להבדיל בגוש כתיף שאנשים נטו להישאר בקהילות. זאת אומרת, הקהילה היא זאת שמחזיקה אותם במסגרות שלהם פה בארץ, אז אולי זה באמת לא ישים. טוב, סודנים יכולים לחזור למצרים במסגרת ההסכם המצרי-סודני. תראה, יש שליטה אתה יודע, אני ביקרתי בסיני לפני חצי שנה, וטיילתי שם. למרות הזרת המסע, ואנחנו נגיד כן. כאן שזה מסוכן ונעלו לנסוע לסיני. טיילתי בסיני וראיתי שם המון פליטים, סודנים ואריתראים, ששוהים שם באזור בתי המלון, ועובדים שם בפרך, כשהתמורה היחידה שהם מקבלים זה שלא שולחים אותם החוץ. זאת אומרת, מאפשרים להם להיות שם, לחיות שם, ולא משלחים אותם בחזרה למדינות שלהם, ובתמורה לזה הם עובדים כמו עבדים. מאוד מחמיר לב. בינתיים תסתכלי על זה, רק אני אזכיר לכם, חברים יקרים, אתם רוצים להגיב, לשאול, להעלות נושאים שונים. כן. כנסו והגיבו בעמודי הפייסבוק של ערוץ 20 וחדשות 0404. אני חושבת שזו בת או בן. ליאור שואל. יחיאל פדידה. ליאור שואל מה קורה עם הכרכים הבאים של הפרשה. זו ההזדמנות להגיד שיש לי סדרה של עיבוד פרשות שבוע לילדים. יצא לחנויות רק הכרך הראשון בראשית. ממליצה לך לילדים שלך. הכרכים הבאים נמצאים באיור אצל המאייר המוכשר מנחם אלברשטט ונמצאים בעבודה. אנחנו נאחל לו מכחול מהיר ועבודה טובה כדי שזה יצא מהר. גם לך פרגון ליאור, כי אם אני לא טועה לפי התמונה מתנדב באיחוד הצלה, אני אוהב כאלה. אדווין דניאל, הסדרת מעמד וסמכויות היועמ"ש, ריסון כוחו של בג"ץ, ביטול המהפכה החוקתית, שינוי לבחירת שופטים, צעדים מעשים ראויים, כל השאר במילים שלו
חרטה, אפשר להגיד בטלוויזיה. כן, טוב, תשמעו חברים, אנחנו מחכים לשאלות שלכם, גם בנושאים אחרים, לא רק בנושאים של המסתננים. הנושא של המסתננים חשוב מאוד, אבל אנחנו די מיצינו אותו. תיכנסו ותגיבו בעמודי הפייסבוק של ערוץ 20 וחדשות 0404. אני חושב שאת יכולה כבר להחליף אותי, זה נפלא. אתה צריך הפסקת שירותים, אתה יכול ללכת. מצוין. בואי נשאל קצת בנושא באמת החשוב של רצועת עזה, הנה שלושה מחבלים שחדרו ארצה מרצועת עזה, הציגו צמגים, חזרו לביתם, צריך לומר, אירוע שקרה היום, על גדר המערכת, נכנסים, באים, שמים צמגים, יוצאים. כשיצא חג פסח הראשון, ואני כאילו מיד נצמדתי לחדשות לראות מה קרה ברצועת עזה, הייתי בשוק מהתגובות משמאל, הייתי בהלם, שבמקום להנח הנחת רווחה על זה שלא נשרה שערה משערות ראשו של חייל צהל, ויש רק הרוגים בצד השני, ויחסית מעט הרוגים, אנשים בכו והיללו על זה שאנחנו פגענו בחפים מפשע. מי שמעזה לנסות לחצות את גבול ישראל הוא לא חף מפשע, הוא אדם שמנסה להשיג את גבולנו לא כדי לקטוף פרחים בבאר טוביה ולא כדי לראות את הקלניות בדרום, אלא כדי להרע למדינת ישראל ולחסל את מדינת ישראל. בצעדה שלהם, מה שהם צעקו בצעדה, זה זכות השיבה. לאן זכות השיבה? לאקו, ליפו, לאשקלון ולירושלים. אז חברים, אם זה מה שאנשים מבקשים, אנחנו יכולים פשוט להקשיב למה שהם אומרים ולא לאפשר להם לחצות את הגבול. אמרתי לך שעשיתי קמפינג עם הילדים, עם ארבעת הילדים שלי, עשינו את זה ממש על גבול ירדן, בחמת גדר. יופי של מקום. והתמונה שנראית לנגד העיניים היא כל כך פשוטה. אתה רואה ילדים בבריכה, משפריצים מים ושוחים עם המשקפות ועם הצופים, ובאמת תמונת קיץ כזאת חגיגית. ואתה רק מסיט את המבט חצי מעלה למעלה, ואתה רואה בוטקה שמירה עם חייל על גבול ישראל-ירדן, אמנם מדינה שיש לנו שלום איתה. אבל אתה אומר, אם לרגע אחד החייל הזה יעצום את העיניים, לשנייה אחת, הילדים האלה לא יוכלו להיות בבריכה. ועם הגבול שלנו לרגע אחד, אנחנו נעצום את העין ונאפשר לאדם אחד לחצות את הגבול, גם אם הוא לא חמוש, אנחנו נאבד את היכולת. התארח השר הביטחון אביגדור ליברמן לפני יומיים, כאן בחדשות 20, ופתחנו אותו במקום שאלה. קודם כל ברכות לכוחותינו ותודה לכוחותינו ששמרו עלינו בחג כדי שנוכל לעשות ליל הסדר כמו שצריך. המזים יש במקרה חיילים שלנו שרואים אותנו במוצבים, בבסיסים, איפה שאתם לא נמצאים. תודה רבה לכם חברים, תאכלו מצה עם שוקולד ותתחזקו. אין על חיילי צהל, אנחנו כל כך אוהבים אתכם. אם לא חיילי צהל, לא היינו יושבים כאן גם כאן היום. כן, או יש פה תגובה מעניינת מאורן. אורן שואל לגבי גופות מחבלים. כן. באמת סוגיה מאוד מאוד קשה. לישראל יש בעצם קלף מיקוח עכשיו בידיים, היכולת שלנו להיאבק למען החזרת גופותיהם של אורון שאול ודר גולדין והחזרתו של אברה מנגיסטו היא חזקה כן. יותר כשיש לנו גופות של מחבלים. למרות שחמאס לא כזה מתרגש ממה שיש לנו, אכפת לו. את ראית פעם שמישהו היה אכפת לו? יכול להיות שאם אנחנו נתייחס לזה כאל קלף חזק, אז זה עוד איזה משהו, אולי, הרי הם יבקשו 1,000 מחבלים, הם יבקשו את אותן בקשות של פעם. זה לא מספיק מונח על השולחן. ואנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו לא נדון איתם עוד פעם נוספת, ואנחנו יודעים שאנחנו נגיע הרי לשולחן. אסור לנו לשלם מחיר, אבל זה חייב להיות מונח, מחיר גבוה, זה חייב להיות מונח על השולחן. יש שתי משפחות שמחכות להביא את יקיריהם לקבר ישראל, ויש משפחה שמחכה לחבק את הבן שלהם. צריך לראות מה עושים עם זה. כן, בהחלט מעניין. יש לכם עוד נושא שאתם יכולים לגעת בו ולהגיב בנושא הזה, מה קורה לריבונות הישראלית בירושלים. שוב, יהודים נעצרו בהר הבית. כמדי חק, יהודים נעצרו בהר הבית. אחד קרא שמע ישראל, או שלושה, חמישה נעצרו, אם אני לא טועה. אני ביקרתי כמה פעמים בהר הבית. גם אני אגב. עליתי כהלכה, מה שנקרא. תחושת גלות נוראית והשפלה נורא קשה. אתה עומד בכניסה, אני יכול לתאר לפני כמה חודשים, אתה עומד בכניסה, מחכה, מחכה, שמש, לא מעין תף אחד, התיירים ונכנסים ככה חופשי, ואותך בודקים כאילו לא יודע מה היה, ואתה הולך בין קבוצת השוטרים הזאת. כן, בוואקף. כל מקום מסתכלים עליך עם איש וואקף שבעצם מפקח עליך. נכון. הזוי. התחושה שפשוט שומרים על השפתיים שלך שלא ינו באופן שבו... צריך לומר שמבחינת בגץ, לפחות על פי מה שאני יודע, אין איסור לומר שמה ישראל. נכון. המשטרה פשוט... זאת אומרת, זה אפילו מוגדר בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חופש הפולחן והחופש להתפלל. הנה, ירדן היום עסקה בנושא הזה שהתייחסה להחלטה של בית המשפט, אמרה, לא מרוצים החלטת בית המשפט להתיר תפילות יהודים בהר הבית. אם אני לא טועה פה, מדובר בכניסה שם דווקא, ולא בדיוק בהר הבית. התחושה שאתם מעוררים, ירדנים יקרים, אני בטוחה שאתם רואים אותנו ומבינים כל מילה שאני אומרת, היא שאם כל כך משנה לכם שאנשים מתפללים, אני רוצה לשאול לגבי האמונה שיש בלב שלכם.
כי כשאני רואה אדם מתפלל, גם אם הוא מוסלמי או נוצרי, אני מכבדת אותו ביראת כבוד עמוקה. אני יודעת שהוא עומד מול אלוהיו. אין דבר מגעיל ומכוער יותר ממה שברוך גוטשטיין נסה לי לראות למתפללים בגב. והתפילה, הרגש הבסיסי שגם אתם אמורים להיות שותפים לו, כי אנחנו מאמינים באל אחד, לא להתיר את זה לבני אדם שמאמינים באותו אל כמוכם, זה פשוט מעשה שפל. שאלה תודה מה... לכם על ההקשבה, ירדנים. דורית מלמד שואלת מדוע אסור ליהודים להתפלל בהר הבית. כי משטרת ישראל לא... נכנעת לוואקף, שהוואקף קבע את הכללים, על אף שהם בלגן. לא הוסדרו בשום, בסטטוס קוו זה לא מפריע. דרך אגב, אני חייב לומר לך, שאני עוקב מאוד אחרי כל מה שקורה בהר הבית, אני לא זוכר אף פעם אחת התפרעות ערבים בגלל שיהודי אמר שמע ישראל. הדבר היחיד היה שעצרו אותו, אנחנו עצרנו אותו ו... אני חושבת שכן היה, יכול להיות שכן היה, יהודי ציון השתתח ואז... כן, אבל אני מדבר על המקרים האחרונים. לא ראית אפילו מישהו לידם, ברדיוסים כאלה גדולים, אף אחד לא שומע את זה במילא. אז למה? למה? בארץ ישראל אי אפשר לומר שמע ישראל. זה פשוט הזוי, לא נתפס במקום הקדוש לעם היהודי. אז בואו פשוט נסביר לצופים שלנו, אם הם מעוניינים להגיע להר הבית, שהדבר הזה קל מעין כמותו. פשוט ליד הכותל יש כניסה, שער המוגרבים. תשאלו כל שוטר בסביבה איפה זה שער המוגרבים. לפי ההלכה אתם צריכים להיכנס בתערה, יש לזה כללים מדוקדקים, אבל פשוט להיכנס עם הילדים לטייל בהר, זה שלנו, זה לא מסוכן, אתם מוקפים מאנשי ביטחון. זה בעיקר מעורר רגשות רוחניים מאוד חזקים. אני חוזר לנושא הקודם, כי עמית עוזרי פה מקשה עלינו ושואל, אומר, את לא צודקת, במה את לא צודקת? בכך שראש הממשלה כן צריך להתערב ולייבש את פעילות הקרן בישראל. אני חושבת שזה מנמיך את ה... כי אף אחד לא יכול לעצור אותה מלפגוע. אולי הוא צריך איזה שליח שיעשה לו את זה. אבל נגמרים השליחים, לוקחים אותם לחקירות כל הזמן. יש עדיין מספיק אנשים בקואליציה שאפשר... מי מעביר 150 אלף עובדים מעזה לישראל לעבוד? שואל אורן. תראי, חוזרים כל הזמן לנושא הזה. אבל בהחלט, חברים, בואו נתייחס גם לנושאים האחרים. שאלנו אתכם על נושא עזה. אנחנו מתכוננים להפגנות טרור חדשות. את מחייכת מהתגובות שאת רואה כאן. כן, ישראל, תודה רבה. מדהים, מדהים. שוב שואלים אותנו על הלקחים הבאים של הפרשה. כן, ראיתי גם משהו עם תירס. כן. נחמד, נחמד. רק אם יפסיקו להם את העבודה, טוב, יוז כותב. שמי, תראי כמה העם בישראל קודם כל מעורה בכל מה שקורה כאן. וזה מדהים, כי אנחנו מדברים כאן על המון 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 תגובות, אם את רק ככה תראי מה שהולך כן, כאן. אבי מליחי כותב לנו איך, איך קורה שכל רגע נכנסים ערבים מעזה לישראל. איך קורה, אבי? אני אסביר לך איך זה קורה. קודם כל אפשר למנוע, כי התצפיתניות רואות את הנכנסים באותו רגע שהם נכנסים. יכולים לפעול על פי נועל מעצר חשוד מאוד פשוט, אבל מה שקורה זה כמו היום, היום קרה מקרה אגב שלא כל כך עסקו בו בחדשות כי זה לא היה פיגוע, אותו נהג שגנב רכב ליד אריאל ונכנס בטרמפיאדה וחוסל על ידי כוחותינו שפעלו, מה לעשות, הם צריכים להגן על עצמם, היו בהרבה מקרים, חיסלו, אבל מיד חקירה, הכל, נכון, צריך לחקור כל אירוע, אבל לא צריך להוציא לתקשורת את ההודעה המסכנה הזאת, תסלחי לי, חקירה. תפסיקו להפחית החיילים, תסגרו את זה פנימית. לא קרה כלום, מבדק הנושא, תודה רבה, ולהתראות. למה צריך לומר, האירוע נחקר וחיילים תוחקרו וכל ה... למה להכניס אותם לסיפור הזה? הם פעלו בדיוק כפי שאומרים להם לפעול. עוד יצא הנהג הזה גם על פי הודעת צהל וברח מהרכב. אז כן. מה זה מראה? הוא נראה כמו מחבל שדרס ומנסה לברוח. אני חושבת שבמקרה הזה, כמו בהרבה מקרים, צריך פשוט להגדיל את הפריים. זאת אומרת, במקום להסתכל רק על הצמצום הקטן, להסתכל על כל התמונה המלאה, איפה אנחנו נמצאים, מול מי אנחנו פועלים. שימון דהן, תודה רבה על התגובה. אני תפסתי אותך עכשיו שותה מהשוקו שלך בלי לברך. שימון דהן, חצוף, כתב את דתייה כמו נשות הכותל. יפה, אהבתי את התשובה. היי, שימון, שימון. אבל אתה רואה, קראנו גם את התגובה שלך. אנטון קרי, מה עם הטרור החקלאי? למה זה לא בכותרות? חשוב מאוד, בדיוק סיפרתי לך על שייקה, חבר שלי שמתנדב בשומר החדש. יש הרבה מאוד אנשים שנמצאים... עכשיו גם סיפרת לצופים, שיש לה חבר חדש בשם שייקה. לא, אבל יש הרבה אנשים שמתנדבים בשומר החדש, פעם בחודש, פעם בשלושה חודשים. ארגון אדיר, עשיתי סיור עם הארגון הזה, הם שומרים על אדמות המדינה. כן. פשוט מדהים. תראה, הרבה אנשים מכירים את השומר החדש מהחבר'ה לפני צבא שמתנדבים שם. יש חבר'ה בגילי, בגילך, ויותר מבוגרים, אנשי הייטק, מהנדסים וכולי, שפשוט פעם בחודש לוקחים לילה מהחיים שלהם, נוסעים לאיזה חווה מבודדת בבקעה, בערבה, בנגב, בגליל, שומרים לילה שלהם, מציתים מדורה ופשוט מסייעים לחקלאים לשמור על האדמות ועל הצאן שלהם. בכל הארץ, חוץ מיהודה ושומרון אגב, אם אני לא טועה. אני לא יודעת, אני חושבת שיש שומר ביהודה ושומרון, זה לא חלק מהשומר החדש. הטרור החקלאי זה אחד המכות הקשות במדינה, כי מדובר בנזקים שהם לפעמים יותר מהערך הכספי של מה שנגנב או מה שהושחת. החקלאי למחרת צריך לקום ולעבוד שוב את האדמה, ושוב להיות בסיכון שהוא בזה, וככה לאט לאט אדמות פשוט ננטשות.
אנשים טובים, אתם יכולים להתנדב לשומר החדש, פשוט להצטרף, ולילה אחד בחודש או לילה אחד בשלושה חודשים, ללכת ולבלות צריך לילה. צריך להבין מה קורה באמת בשטח. אני ראיתי גם בדואים, גם ערבים, שפשוט גונבים, נכנסים עם המראה, הורסים את הגדרות, משתלטים על שטח, לך תוציא אותם אחר כך. עכשיו, זה מגיע גם לבתי המשפט. ראיתי בצפון כמה מקרים כאלה, הסתובבתי עם השומר החדש, מגיע לבית המשפט, וטוב, הוא כבר שם. צריך להבין בטרור על רקע לאומני לכל דבר. זאת אומרת, המוטיבציה של המפגעים היא להשיג את גבולם של החקלאים ולספח אליהם אדמות מתוך מנים לאומיים. רצף, טריטוריאלי, יש עוד הרבה דברים נוספים. אגב, המלצה שלי לשומר החדש, אמרתי להם את זה פעם, כי בהתחלה שהתחלנו לסקר אותם והתחלנו לכתוב על כל מיני דברים, ב-04, ערוץ 20 גם, אז כתבו לי, מה, זה שייך לשומר הצעיר? לא הסתדר להם, אז זה צריך לשקול. גם ערוץ 20, גם ערוץ 2, רק ה-0. אני בעיה עם השומר הצעיר, אבל אני אומר, רק זה נשמע שייך לנושא הזה. אומרים שאת שמאלנית גם. טוב, נו, את שמעת כבר, נתקלת כבר ב... כן. מאיפה זה בא? סיפור תלמון? לא, אני חושבת שפשוט היה פה פיסת בד... בוא נעשה סדר אולי. אולי פעם תעשי סדר על סיפור תלמון, כי זה תפס כותרות. עזבתי את המגורים ביישוב שלי, שבו גרתי במשך 20 שנה, ועברתי לירושלים מטעמים פחדניים. אני לא יודעת מי מכם המגיבים... זה מטעמים פחדניים? גם. מי מכם המגיבים גר במקום כמו תלמון ומשלם את המחירים. גרתי בו 18 שנה. מעבר לקו הירוק, שילמתי מחירים לא פשוטים בשביל לגור שם. אני גאה בזה שגרתי שם. אני אוהבת מאוד את האנשים שם. ומעד היום חברים שלי מבקרת שם הרבה, נמצאת שם בשבתות. ומעריצה את האדמה שעליה דורכים מיישבי הארץ, החלוצים. לי לא היה את הכוחות. להמשיך וליישב את הארץ. אין איזה געגועים קצת? געגועים? תלמון יופי של מקום, בכלל כל אזור בנימין, כל הגזרה הזאת. כל התיישבות באשר היא התיישבות קטנה, קהילה קטנה, זה מקום חם ועוטף ומלטף. זה לא מתאים לכל אחד, לי זה לא התאים באיזשהו שלב. אני מעריכה מאוד את מי שגר שם. אלי אליהו כותב לנו, אמי חושבת שהימין יחסל את עצמו כל פעם קם נציג אחר, שבחשק שלו מקים מפלגה והוא נוגס בימין. אני מניח שהוא מתייחס לזהות, יחד, עוצמה יהודית, כל המפלגות האלה שמנסות להיכנס. אני לא חושבת שהאיום מגיע משם. האיום עכשיו היום מגיע דווקא מפלגות המרכז. מי יש עתיד שמתחאו מן תחפושת כזאת? מי אורלי לוי שאנחנו לא פתוחים, היא תהיה הרשימה שלה וכיצד היא תראה. ואם היא תלך גם. ואנשי ימין שנמצאים במרכז נוטים, הקולות הצפים נוטים פעם לפה ופעם לפה, משם יכולה להיות... השאלה, יש לך הערכות, האם אורלי לוי, במידה והיא תיכנס, כי הסקרים קצת מראים לה... אי אפשר לדעת. אורלי לוי יכולה להיות הפתעת הבחירות כמו שהיו הגמלאים, והיא יכולה לא לעבור את אחוז החסימה. פתאום יש תמיד איזה מפלגות כאלה שמגיעות. הטוויסט יכול להיות ב-24 שעות האחרונות, הטוויסט יכול להיות שבוע לפני, אין לנו שום דרך לדעת, יש הרבה נטייה של עדר, זאת אומרת, אם הסקרים יתחילו להחמיא לה, היא יכולה להמריא ולהמריא, ואולי אפילו לעבור את יאיר לפיד, תלוי ברכב הרשימה שלה, עד כמה היא תהיה מרשימה, שמות ששומעים עד עכשיו, שמות טובים מאוד, חזקים מאוד. יהיה מעניין, יהיה מעניין. כל בחירות יש לנו את הדבר המעניין הזה. תשמעי, אני חייב להגיד לך שיש פה גם לא מעט... תודה, אלי חדד. מדהים. אומר שאני שנונה וחכמה, אני מודה לך מאוד. אני גם חושבת ככה. אם נוריד את השחיתות, כמה כסף ציבורי יגיע. זה אותו אורן. אורן היום הוא בא עם מלאי של עצבים על ממשלת ישראל. כן. יש פה מגיבים מאוד אינטליגנטיים. פאר דביר, למשל, דובשר, שואל האם עזבתי את אלמון בגלל מחסור ביוד, זה באמת ליודעי חן. מי שקרא את הרומן הראשון של איטריס, בוצעת כנרת זמורה ביטן, מבין את החידוד הזה, יפה מאוד. טוב, אנחנו הפסקה קצרה לפרסומות בטלוויזיה, אנחנו בפייסבוק, אוקיי. נמשיך להישאר פרסומות ומיד חוזרים. שוב ערב טוב, חברים יקרים, חג שמח, כולם ב-20, ערוץ 20. בטלוויזיה וגם בשידור חי, פייסבוק 0404, פייסבוק ערוץ 20, הזמן טס לו. חג שמח, אנחנו נהנים פה מאוד ואנחנו מחכים לשאלות שלכם, ואנחנו רוצים לענות לכל המגיבים הנודניקים שאומרים אמילי שמאלנית, אתם פשוט לא יודעים לקרוא, תקראו את הטור שלי בישראל היום בכל שבוע במוסף ישראל השבוע, הנה, ניצלתי את הבמה לפרסום עצמי, תאזינו לתוכנית שלי ברשת ב' בכל יום שישי וכך תגלו מה דעותיי. אז בינתיים בואו נשמע מה אומרת דליה מנצור שרבי שכותבת לנו, יש עתיד לא מרכז, יש עתיד זה שמאל לכל דבר. נכון. זה מה שאמרנו, יש את זה בתחפושת. אנחנו אמרנו שהם מסוגלים למשוך קולות מהימין בתור כאילו מפלגת מרכז, אני חושב שהם... אבל אני חייב לומר שיאיר לפיד יודע לעבוד, ידע לשמור על שקט מתי שצריך. כן, בתקופה האחרונה ולבזול לימין מבחינת... הוא מבין שהסקרים עולים והוא מעדיף להתכנס בתוך השבלול. אבל לפעמים זה מתפלק לו, הוא לא תמיד מצליח. כן. הוא לא תמיד מצליח. את רואה אותו מרכיב את הממשלה הבאה אגב?
את יאיר לפיד? סיכוי מסוים? לא, אני מקווה מאוד. אני חושבת שאם יאיר לפיד ירכיב את הממשלה הבאה, הסיפור הוא שאומת ערוץ 2 הרכיבה את הממשלה הבאה. זאת אומרת, מדובר בטלנט מהטלוויזיה, ולא הרבה יותר מזה הוא היה... כן, אבל אני צריך גם לראות, לזכור תמיד שיש גוש ימני, ימני חזק. אני חושב שבבחירות האחרונות כל פעם, גם יותר מצביעי ימני חוזרים חזרה להצביע, יוצאים מהבוידן ומתחילים לחזור. ככל שיש מתקפות על נתניהו, אנחנו רואים את גרף המנדטים שלו מטפס. כן, גם היום היה איזה סקר. למרות שאני בסקרים. כמה היה? 35? 32, אם אני לא טועה. אבל אני לא אוכל סקרים. לא נמצא שם. אני לא זוכר סקר שפגע. אני לא זוכר. לא בארץ, לא בחו"ל. מגמה כללית שאתה יכול לשמוע על... אתה ברשת החברתית, אתה יכול לראות היום כל מה שקורה. לא נכון, אתה רואה רק את... הרשת החברתית מותה, כי אתה רואה רק את החברים שלך. לא, לא, אני מדבר ברשת החברתית. אתה הולך לקרוא את ה-04, ערוץ 20, בערוץ 2, בערוץ 10. לא, לא, הלכתי לערוץ 2, לערוץ 10. אתה קורא, אתה רואה את הדברים. לימור לוי כותבת, אי אפשר למנוע את מה שמתוכנן בעזה. היא שואלת, אי אפשר למנוע את מה שמתוכנן בעזה ליום שישי הקרוב? כן, אפשר למנוע. אפשר למנוע. השאלה איזה מחיר. אפשר בעיקר להחליט שאנחנו לא, בכל מחיר לא ניתן לאיש להעביר אצבע מעבר לגדר. הגדר זה הגבול. הם יכולים להעביר צמיגים, הם יכולים ליצוק צעקות, לעבור את הגבול הם לא יוכלו. מאיר גנון, בגלל שהוא כותב בסייפה שלו, שאני אשמח אם אני אקריא את הפוסט שלו, אז אני אקריא עוד לפני שקראתי אפילו מה הוא שואל. בועז, כמה שאני לא סולח לשרון על הגירוש שהוא הביא על עם ישראל, אבל יש משהו אחד שהיה לו קודם, נעשה אחר כך, נסתדר עם העולם, ככה צריך לנהוג ראש הממשלה בנימין נתניהו. זאת אומרת, בוא לא נדפוק חשבון לאף אחד, אחר כך נסתדר עם העולם. כן. זה מה שהוא כותב. גיא, אתה מעלה פה שאלה חשובה, מישהו בסופו של דבר יצטרך לקחת אחריות על עזה, זה נכון, לנו הייתה אחריות על עזה, אנחנו היינו הריבון בעזה ובטיפשותנו יצאנו משם. אני חושבת שמי שיצטרך לקחת אחריות על עזה האלה יהיו המצרים, בין אם בכפייה ובין אם באמצעות הסכמים בינלאומיים. למה אמילי לא תעבוד בערוץ 20? אמילי עובדת במספיק לתקשורת, אין לה זמן לעבוד כאן, בערוץ חברים, 20. אמילי כאן. באה כי אני אוהבת את בועז, ובועז חבר טוב שלי כבר כמה שנים, ואנחנו נהנים מאוד לשבת כאן ולשדר במקום לשבת בבית, אבל אני עובדת במספיק לתקשורת. תראי טענה שהיא לא נפוצה, אבל היא קיימת. חיים טבול כותב לנו, אני לא מכיר בסמכותו של בג"ץ לשפוט בארץ הקודש. אוי ואבוי לנו, איש את ראהו, אחים בלאו, אם לא היה לנו בית משפט. אנחנו יכולים לנסות לשנות את בית המשפט, אבל אנחנו לא יכולים להחליט שאנחנו לא מכירים בסמכותו של בג"ץ. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית שהיא יהודית ודמוקרטית. זה מה שיש, זו הקופסה שקיבלנו ובתוכה צריך להסתדר. טוב, כותבים פה גם על אריה דרי, כל אחד עם ה... ראיתי גם קודם, דילגנו על זה, על מישהו כתב, גם כתבו לנו את זה אתמול, שדרי עשה כיפה אדומה לנתניהו עם המתווה, לא נראה לי. אני לא חושבת שזה היה מתוכנן, דרי לא היה לו הרבה מושג. מה את אומרת על החוק שראש הממשלה צריך להיות עם תואר אקדמי, והאם ניתן לקדם חוק כזה? לא, אני סומכת על הציבור הישראלי, שיכול לקום לנו גם ראש ממשלה מצוין בלי תואר, ויכול לקום... את יודעת מה, אני אתעכב את החודמת על זה, אבל בוא נשמע קודם כל את השאלה, או את הדברים... של אדווין. אדווין, אני חושב שקראנו את זה קודם, קראנו את הנושא של... אני זוכר את זה מהמילה חרטה, אז קראנו כבר את הנושא הזה, אבל אני אגיד לך משהו לגבי ראש הממשלה ונושא של תואר אקדמי. כשאני עבדתי, הייתי דובר ברשות מקומית, אז כדי לקבל לתפקיד הדוברות, אתה חייב שיהיה לך תואר. כדי לקבל להיות מנכ״ל בעירייה, אתה חייב שיהיה לך תואר, כדי בכלל לגשת. כל התפקידים בעירייה, תפקידים הבכירים, מנהלי מחלקות, הכל אתה חייב תואר. אוקיי? זה החוק. זה חוק, משרד הפנים, כך קובע, יש תקשיר, הכל מסודר. ראש העיר לא חייב. זאת אומרת, האיש שיושב למעלה לא חייב, וכולם נכון שזה בחירה של הציבור, זה נכון, נכון, אבל עדיין אתה מצפה שכולם מתחת לראש העיר יהיו יותר מלומדים מראש העיר, זה נשמע לי לא כל כך הגיוני. די, בועז, אתה לא באמת חושב שתואר אקדמי אומר משהו על מישהו, כולם עושים היום תארים במכללות. לכן אני רוצה לומר, מה שאני רוצה לומר, שאני לא חושב שחייב תואר אקדמי גם לתפקידים בעירייה. תבחנו את האנשים על פי כושרם, על פי ייחודם. לא כל אחד יש לו כסף לעשות תואר במשפטים. אני יודע שזה עולה איזה 100,000 שקל לגמור כזה סיפור. זה לא עניין שכסף זה יד של מסלול חיים. לא, אבל גם לא כל אחד יכול. אנחנו יודעים שלא כל אחד יכול. אני בא מהקריות, המקומות האלה, לא לכולם יש את הכסף של תל אביב. יודעת, פה אנחנו רואים את המשכורות בתל אביב, זה לא משכורות של חיפה. החיים הם אחרים. גם במקומות אחרות, כבר לא מדבר על חיפה, אפשר לדבר על פריפריה, מקומות יותר רחוקים, בית שאן. לא כולם שמה, אם אני אקח באחוזים, התארים האקדמיים שם הם פחותים. מאשר במרכז הארץ, בכלל לא צריך לעשות על זה סקר. אז אני חושב שצריך לאפשר לבן אדם שנמצא שם גם לרוץ להתמודד על מנכ״ל עירייה, למה לא? טוב, מור, תודה רבה, היא אומרת שאני מודה לעצמה נשית, אני רק אדייק ואגיד שבועז הוא מודה לעצמה גברית, יש גם דבר כזה עצמה גברית, למה רק העצמה נשית?
איך לעזאזל קיים ארגון כמו הקרן במדינה כמו שלנו. העוצמה של הקרן מגיעה דווקא מחול, ג'ורג' סורוס, אמריקאי, ומשם נשלחות המון, המון, המון כסף, המון כסף. דוב וולף, דוב וולף כותב, השמאל מפריע למשול, זה ברור, אבל למה הימין מפריע לממשלה למשול? לא ראיתי שימין מפריע לממשלה לשאול, הרי הביקורת של בנט הייתה ביקורת חדה וחכמה מאוד, ונמצא בתוך הממשלה, כן. תראי, אלי חרוי, כתבתי, קראתי נכון, או חרזי, את רואה יותר טוב ממני? האם פרסי ישראל למרים פרץ, דוד לוי, קשורים לסלח פה זה ארץ ישראל? מעניין מאוד, אני אגיד שסלח פה זה ארץ ישראל, אני חושבת שזו מהפכה, לא פחות מזה, מה שהבמאי דוד ארי עשה הוא פשוט שינוי תפיסתי עמוק. בכמה קרטי ארכיון פשוט פסיכיים שהוא הוציא לאור, חומר החיטוי הוא השמש, הוא חומר החיטוי הטוב ביותר, ואני לא חושבת שזה קשור, מרים פרץ ראויה ודוד דוד לוי ראוי. בכלל, בחירת הפרסים השנה זה מרגש, מרגש מאוד. זה מרגש, גם נקשרים הרבה שערוריות וכאילו מחלוקות, מתברר שכל שנה יש מחלוקות, וכל ישראל, שנה יש שערוריות, גם ישראל היו מחלוקות, גם ישראל היו מחלוקות. 70 פנים לתורה, 700 פנים לעם ישראל, זה נומה, זה ידוע. צוריאל כהן, למה לדעתך תנועות הימין לא מסוגלות ללכת יחד כמפלגה אחת ולמנוע איבוד מנדטים? סתם דיברנו על זה קודם, אבל הן לא דומות. זהו, יש הבדלים מהותיים ומשמעותיים בין מפלגה שמייצגת את הציונות הדתית לבין מפלגה שמייצגת את הימין החילוני, הימין הציוני החילוני, ואני לא חושבת שצריך לאחד ביניהם. אסנת סולומון, תראי לך אני לוקחת אותנו, איך זה שהימין נבחר והשמאל שולט, האם זהו מחדל של בגין שאמר שהשלטון מתחלף? אבל הפקיד בסוגריים השמאל נשאר. אז בוא נפרגן לחבר שלנו ארז תדמור שכתב על זה ספר שלם. איך השם של הספר? איך זה שהימין שמושל אבל לא שולט? נכון, נכון, נכון. כן. מילי, את מהממת. טוב, נו, כותבים לך הרבה. אני חייב גם להגיד את זה מדי פעם, כי יש פה הרבה כאלה. כן, תבואו כל יום. הם באים, הם באים כל יום. כנראה אלה שמגיבים שאני שמאלנית מבבלים אותי עם אמילי מואטי. אני רגילה לזה שהבלבול הוא קלאסי. אז הנה, עשינו לכם את הסדר, חברים. לא, אמילי מואטי, אני אמילי אמרוסי. יש רק אחת כזאת. טוב, אומרים לך שאתה צריכה גם לרוץ לראשות הממשלה, שאומרים אותך שאלות אישיות במקום שאלות ענייניות. זו הנקודה. שובה, אנחנו אוהבים כל שאלה. יאיר לפיד, שמאל מובק, עוד פעם תום ורסנו. לפי הסקרים הוא יורד חזק, אליזה כהן, למי התכוונת אליזה? אנחנו לא הבנו למי... אני רוצה לענות על השאלה שלך, מרדכי, מה דעתנו על זהות? כן. זהות, לדעתי, זו אידיאולוגיה שהקדימה את זמנה. האידיאולוגיה התיאורה של זהות, קראתי את ספר השלם של משה פייגלין, שהוא מרתק. המצע הגדול שלו הוא באמת יכול להיות שינוי דרמטי. אני לא חושבת שזה בעתיד הנראה לעין ישים. לא חושבת שזה אפשרי. תראה, ממשיכים התגובות. אביבה אפון כותבת, כולם חייבים לצאת מהמדינה, בדיוק כפי שנכנסו, חובה להיפרד מהם. אנחנו מדברים על זה, ומדברים גם על לזכור שאף אחד לא יחזיר את העשור שנגנב מתושבי דרום תל אביב, וטיפול פסיכולוגי לילדים. שאלתי כאן את מאי גולני, שהיא... פעילה חשובה מאוד. כן, כן, מהפעילות שהיא בכלל החלו את המאבק הזה. נכון. והיא אמרה, כן, אנחנו חוששים להסתובב בערב ב... לא הולכים לגן ציבורי ככה לשחק כמו שאתם הולכים גולן, לבית. מאי גולן זו דוגמה קלה. הדוגמה הבעייתית והקשוחה יותר זה הקשישים, זה הנכים, זה אנשים באמת שנמצאים בתחתית של הפירמידה, שגם ככה קשה להם לצאת מהבית, ועכשיו הם מאוימים עוד יותר. לא מבין אנשים שמצביעים לכחלון, לפיד, הם לא מבינים אותך למי שאתה מצביע, ככה זה בדרך כלל, לא? אחד לא מבין את השני. כן, נכון. צריך לומר... זו מהותה של דמוקרטיה, לא להבין למה מישהו מצביע. תראה, אבל הרבה קוראים כאן לאחד מפלגות ימין. אני לא חושבת כדאי. זה גם לא יקרה. זה גם לא יקרה. דיברתי עם מי זה היה כאן שהתארח, מיכאל בן ארי, אם אני לא טועה, ואמר, אין לנו בכלל, אנחנו לא דומים למפלגות האחרות הקטנות, אנחנו... זה, את עוד פעם רוצה את הדברים האישיים, יש הרבה דברים אישיים. לא, הנה, גם יהודה כותב פה יפה, איך צריכה לספק יצר מציצני של אנשים לחייך הפרטיים? צודק, יהודה, ואנחנו מפסיק את חייך. נכון, ומושה לוי לעומתה כותב, ערוץ 20, אלטרנטיבה מצוינת לערוצים האחרים. חיממת את ליבו של בועז, זה כל מה שהוא עשה בחיים, זה כדי להגיע לרגע הזה. מקבלים המון המון תגובות, אחד הדברים שעשיתי בחיים כדי להגיע זה גם לארח אותך כאן, שזה לא פחות חשוב, ואני בהחלט מודה לך על רצון להגיע ולהעביר 45 דקות כאן עם שאלות שאתה אף פעם לא יודע מה שואלים אותך. יפה, רחל מגיבה פה משהו יפה מאוד, הגיע הזמן להפוך את גלי צהל לרדיו של ובשביל החיילים, רק לחץ ציבורי יחזיר את התחנה לחיק לב הממלכתיות, צבא הגנה לישראל. רחל, אין צודקת ממך, אנחנו, זה שלנו. אנחנו להחזיר או לסגור? מכספי משלם המסים. אני לא חושבת שזה נכון לסגור, כי כבר יש לזה את המותג, יש לזה את הכוח, וזה מצליח
אתה יודע, נמצא לנו על התדר. השאלה, האם תחנה צבאית, וטוב שרחל שואל את הדבר הזה, זו שאלה מאוד חשובה. אתה לא היית שואל את זה אם התחנה הזאת הייתה מזוהה מימין. אנחנו שואלים את זה רק בגלל שהיא לא מוזמת. אני שואל שאלה, האם תחנת גלי צהל בכלל צריכה לעסוק בחדשות? חיילים לא צריכים לעסוק בחדשות. והחריגו אותם, הרי יש תקנון של חלץ... קשה לבטל את המותג, את המותג על היצע לבטל, לא כדאי, הוא כבר קיים. כדאי כן לדרוש שאנחנו משלמי המיסים נקבל את מה שהאוזן שלנו ראויה לקבל, וזה לא אומר שרק ימנים ישדרו שם, זה אומר שידור מאוזן, זה אומר שאנחנו צריכים, גם אני ואתה כאן שימים צריכים לדרוש, שיהיו שם יותר שדרנים חרדים ויותר עולים חדשים, ויותר אנשי פריפריה, לא רק יותר אנשי ימין וגם יותר ערבים. כי עד שלא יהיה גיוון אמיתי, אנחנו לא יכולים לדרוש רק בשם עצמנו לבוא ולתבוע את התביעה. אם גלי צהל הייתה עוסקת, ואני חושב שהיה להם גם רייטינג לא רע, אם היו עוסקים רק בחיילים, ובדש מאימא ושירים, כמו גלגלץ, הרבה שירים, ודברים כאלה, אולי לאחד אותה ביחד עם גלגלץ ולהפוך את זה קצת ליותר. כן. זה תוכנה של החיילים. אני חושבת שבסוגיית קובי מידן הייתה שם עבודה רשלנית, לא היה צריך להודיע על השייתו, והיה צריך לזמן אותו לשיחה, כן. לבדוק מה הוא אומר, הוא התנצל. והשעיה בוטלה, לא היה צריך להודיע על השעיה שלו, זה פשוט גרם נזק. כן, שלומי ונטורה, שאלה אחרונה לערב, מה אומרים על הנשיא שרוצה להחרים את טקס הדלקת המסורת? אוי, זה כל כך מחמיץ פנים, 70 שנה אנחנו פה, 70 שנה הצלחנו לעשות טקס מסורת. שמה צריך בכלל להגיע לזה? למה המריבות האלה, למה? הולך להיות פה טקס יפה מאוד, אני מקווה. אבל זה באמת מחמיץ את הלב. לא, אנחנו כבר פספסנו את הפוינטה של הטקס הזה, עם כל מה שקרה מירי רגב, יושב ראש הכנסת. נעמוד ונהיה גאים בטקס הזה. אמור שלך, ראש הממשלה אינם בטקס? לא, לא. אני חושבת שזה לא יצליח, ויושב ראש הכנסת לא יגיע. הכל, אני חושבת שכולם יעשו את ה... אבל כבר הוכח שראש הממשלה נעם באחת הפעמים. הם כולם יגידו שהם שוברים את הכלים, הם לא משחקים. טוב, אנחנו כבר חברים ממש לקראת סיום. קודם כל, אני בהחלט רוצה להודות לך. איזה כיף. עבר מהר, נכון? עבר מהר, ואיננו הכי קוראים. הכי מרגש לשמוע את עם ישראל, לשמוע את הקולות. כן. אתה מגלה כל יום כמה הציבור מבין, כמה הציבור מעורה בכל דבר, כן. יודע מה שקורה כאן. תראה, בועז, אני לא מסתובבת פה הרבה, אבל אני חייבת להגיד למאזינים שלי, להסתובב במסדרונות ערוץ 20, זה כיף, כי זה כמו שכונה כזה, מין חגיגה כזאת, כולם מגיעים שמחים. לא, את רואה פה חיוך רחב על כולם, אין ספק, אני לא אומר את זה בגלל שאני... אין כאן את החמיצות הרגילה שאנחנו מכירים. כן, אני מסתובבת גם באולפנים של חברות חדשות אחרות, ואנחנו מכירים איזה מין חמיצות ומרירות וקנאה ותחרות, ופה יש איזה מין פרגון הדדי. כיף להיות פה, תודה רבה שהערכת אותי. אנחנו אוהבים את עם ישראל שמח, מחייך, בטח בחג. תענוג. אז תחייכו, אל תוכלו יותר מדי מצות. פתחנו עם המלצה לטיול שלך? כן, ממליצה לכם לגשת לפינה הקרובה למקום מגוריכם ולטייל, פשוט לקחת את הרגליים ולטייל את הילדים. איזה מנגל טוב וקשר עם כל מה שצריך. כן, אל תוכלו יותר מדי מצות, זה משמין. אבל תהנו מהמאכלי החג היפה הזה, יש מזג אוויר מתאים לטיולים. תענוג, תענוג. חברים יקרים, כולם ב-20. עוד תוכנית שמסתיימת לה, שהיא קרה, זה התגובות שלכם, מה אתם אומרים, מה אתם חושבים, מה יש לכם לומר לנציגי הציבור, לאלה שבחרתם בהם או שלא בחרתם בהם, והם עדיין אלה שקובעים לכם מה שקורה. אנחנו כאן מדי ערב ב9:15, מיד לאחר מהדורת החדשות. אחרינו התוכנית החמה של הערוץ, הפטריוטים. עוקבת? לא. אגב, חבל שלא הספקתי לשאול אותך, אולי בחצי מילה, קצרה. יש לך קבוצת וואטסאפ יפה יפייה. כן, שובי נפשי, זה קבוצת העיתונאים, על זה אתה מדבר, עיתונאים הדתיים, עכשיו מייצרים איזושהי אליטה אלטרנטיבי, ומדברים על עניינים בסדר היום, העיתונאים הדתיים. אני עוקב, נהנה, יש שם הרבה דברים חכמים ומעניינים. תודה רבה חברים, לילה טוב, ניפגש כאן גם אחר. להתראות.